נראה קודם כל כמה מוסרי השכל שיש להפיק ממגילת אסתר לחיי היום יום שלנו, ואחר כך נעבור לתמצית של ההלכות הלכות פורים. הגמרא אומרת במסכת חולין דף קוף למתת, המן מן התורה מניין, שנאמר המין העץ. הגמרא הזאת לא מובנת, צריך להבין אותה. מה פירוש המן מן התורה מניין? איפה כתוב המן בתורה? למה צריך שיהיה כתוב בתורה? המן היה הרבה אחרי. ואיפה הוא נרמז? המין העץ. התורה לא מנוקדת. אז המין, אפשר לקרוא אותו המן. אצל, איפה זה כתוב המין העץ? אצל אדם הראשון, כשאכל מעץ הדעת, הקדוש ברוך הוא נזף בו ואמר לו, המין העץ, הוא שאל אותו, למה אתם מסתתרים? אמר לו, מתביישים, אנחנו עירומים. אמר לו, מי יגיד לך כעירום אתה? הרי לפני כן לא התביישת, למה עכשיו אתה מתבייש? אכלת מעץ הדעת. נזף בו על כך. אז המין העץ, אומרת הגמרא, המין, אתה יכול לקרוא המן, הנה פה רמוז המן. צריך להבין מה הקשר בין זה לזה, מה רצו חזל ללמד אותנו. ראשית, ישנו יסוד גדול. התורה היא התוכנית האדריכלית של כל הבריאה. אין אדם בעולם ואין מאורע היסטורי שהוא לא מופיע בתורה, שהוא לא מוצפן בתורה. כשם שכשרואים שבונים בניין, כאן יש חלון, פה דלת, פה עמוד, יצוק, למה עשו את זה כך? למה כאן יש חלון? כי בתוכנית האדריכלית, האדריכל צייר חלון. וכאן דלת, כי בתוכנית האדריכלית מצויר דלת. אם רואים בעולם הזה אדם מסוים, הוא חייב להופיע בתורה. כי התורה היא התוכנית האדריכלית שקדמה לכל הבריאה. זה גם הסוד שמוצאים בהצפנות הרבה דברים שמפתיעים בכל פעם מחדש. יש עיתונאי אמריקני בשם מייקל דרוז'נין פרסם ספר שנקרא הצופן התנכי, ושם הוא מספר שיצחק רבין שנתיים לפני הרצח קיבל ממנו מכתב עם טבלה ששמו מופיע במקום היחיד בתנך בדילוג אותיות שווה יצחק רבין, והמילים רוצח אשר ירצח את רעהו חותכות את שמו. מי שהנושא הזה מעניין אותו אפשר לראות באתר הידברות בהרצאה שנקראת הצופן התנכי, יש הרצאה שלמה עם ההסבר המדעי, עם ראיון עם פרופסור ריפס, שמסביר את הצד המדעי שאין שום ספר בעולם שמשתווה לצפנים שיש בתורה. כי התורה היא התוכנית האדריכלית, אז כל אדם מוצפן באיזושהי דרך. שואלת הגמרא, המן מן התורה מניין? איפה הוא מוצפן בתורה במקום שמשם הוא היה צריך להפיק מוסר השכל לעצמו, לא לעשות את הטעות שהוא עשה, אבל לא למד ולכן הוא כשל גם. אומרת הגמרא, הוא מוצפן בפסוק המין העץ אצל אדם הראשון. בואו ניכנס לעומקם של דברים. מה בעצם היה שם אצל אדם הראשון? חווה אשתו אומרת לו, תאכל מעץ הדעת. הנחש אמר שזה ייתן לנו הרבה חוכמה, ייתן לנו הרבה עוצמות, נוכל להבדיל בין טוב לרע, יש בזה מעלות. אבל הקדוש ברוך הוא אמר לך לא לאכול. הוא היה בטוח, אם אני אוכל מהעץ הזה יהיה לי טוב. אכל מהעץ, מה נגרם לו? מוות. נכנסה מיטה על האנושות. הקדוש ברוך אומר לך, אל תאכל, אל תנסה להיות חכם יותר. אתה מנסה לעקוף את הגזרה האלוקית בשביל להנות יותר, ואתה לא מבין ששם אתה כושל. משם באה המכה. הקדוש ברוך הוא אוהב אותך, נתן לך הוראה לטובתך. המן עשה בדיוק את אותה טעות. הוא יודע שהאלוקים של ישראל אוהב אותם. מנסה לעקוף את החוק הזה שבורא עולם אוהב את עם ישראל, מכין עץ לתלות את המן. כי זרש אמרה לו, אשתו אמרה לו, הכינו עץ 50 אמה, מחר תאמר למלך שיתלו את מרדכי על העץ. אז הוא הכין את העץ. בסוף מה קרה לו? הוא נתלה על העץ. כלומר, המן והאדם הראשון, אדם הראשון היה לפני, אבל המן תפיק לקחים. תראה ממי שקדם לך ועשה את הטעות הזאת, ובשני המקרים מדובר בעץ ששניהם כשלו. לכן אומרת הגמרא, המן מן התורה מניין, לא סתם איפה כתוב בתורה, אלא מה המסר שאנחנו צריכים ללמוד מזה לדורות עולם. ומה המסר שיש באמת להפיק מכך? כל אדם יש לו יצרים, זה טבעי. יש אדם בלי יצרים, והיצרים נועדו לטובתו. בלי יצר, כמו שהאדם נולד, כך הוא גם היה מת. לא מגיע לו שכר, לא מגיע לו שום דבר. בא לעולם הבא, על מה מגיע לו שכר? אבל כשיש לאדם יצרים, הוא מתגבר על היצרים האלה, הולך בדרך טובה, שומע להוראות יצרן, אז מגיע לעולם הבא.
אבל היצר, איך הוא בא לאדם? הוא אומר לאדם, אל תשמע לאלוקים, אל תשמע לתורה, תשמע לי. אבל למה שישמע לך? אלוקים ברא אותי. הוא אומר לו, אם תשמע לי, אתה תהנה. יהיה לך טוב. בעצם כל הפיתוי של היצר, איך הוא מכשיל אותנו? איך הוא מפיל בני אדם? הוא מעביר מסר, אם תשמע לי, אתה תהנה, יהיה לך טוב. אבל בסוף מה יוצא? אותו טוב שהאדם רוצה ליהנות ממנו באיסור, מתהפך עליו, ומשם הוא סובל. כמו העץ שהמן הכין למרדכי, בסוף הוא עצמו סבל מהעץ הזה. הרי אם הוא לא היה מכין את העץ למרדכי, היה סיכוי טוב שהוא היה ממשיך לחיות. מתי אחשוורוש אמר, תלוהו עליו? רק שבמשתה אסתר אמרה, איש צר ואויב המן הרע הזה, המן נבעת, נבהל מאוד, והמלך קם בחמתו ממשתה היין אל גינת הביטן, כשחזר, אמר לו חרבונה, אחד מן הסריסים, גם הנה העץ אשר הכין המן למרדכי, אשר דיבר טוב על המלך, עומד בבית המן גבוה 50 אמה. מה זה הנה? גם הנה. יש כלל בתנ"ך, כל מקום שכתוב הנה, זה דבר שאפשר להצביע עליו. כשחרבונה אמר למלך, אמנם זה לא היה חרבונה אמיתי, חרבונה אמיתי היה בביתו באותה שעה, כתוב שאליהו הנביא התחפש לחרבונה, והוא בא לשם, לכן אומרים, וגם חרבונה זכור לטוב, תמיד מי זכור לטוב? אליהו הנביא זכור לטוב, אבל בגלל שבא בדמותו, והוא אומר למלך, גם הנה מהחלון הוא מראה לו, 50 אמה זה 25 מטר, אז לא היו בניינים גבוהים כמו היום, בשושן הבירה אתה מסתכל מהחלון, אתה רואה את הגובה, אז חרבונה אומר למלך, גם הנה העץ אשר הכין המן למרדכי, אשר דיבר טוב על המלך, רצה להציס אותו. מרדכי רצה להציל אותך, והמן רוצה לתלות אותו. אז זה כבר היה הקש ששבר. ויאמר המלך תלו עליו ויתלו את המן על העץ. אם הוא לא היה מכין את העץ, יכול להיות שהמלך היה כועס עליו, אחר כך היה מתפייס איתו. אבל מעצבים שלו תלו עליו, תלו כבר היה מאוחר, אין מה לתקן. יוצא שבדבר שהוא רצה לעשות רע לאחרים, זה הדבר שגמר לו את החיים. כל השיטה של היצר הרע, כך היא עובדת. מהאדם הראשון, בהמשך ההיסטוריה המן, ועוד רבים אחרים. הוא אומר לאדם, בוא תהנה מהדבר. האדם אומר, אני לא רוצה, זה אסור. כל אדם מרגיש התמודדות פנימית, מין מאבק כזה. הגוף נמשך לחומריות, הנשמה רוצה רוחניות. אתמול רק מישהו אמר לי, אני לא יודע, אולי אני סובל מפיצול אישיות. יש לי מאבקים כאלה פנימיים, כך אתמול בחור אמר לי, אני סובל מאבקים פנימיים, אני יוצא מדעתי. אמרתי לו, זה לא פיצול אישיות, יש לך גוף ונשמה. הגוף הוא חומרי, הוא נמשך לעולם הזה, לגשמיות. הנשמה שזה האני האמיתי שלך, היא רוצה קרבת השם, היא רוצה להיות במקום רוחני גבוה. זה טבעי שאתה מרגיש, אתה לא היחיד. כל בני אדם בעולם יש להם את המאבק הזה. אבל צריך, כמו במכון כושר, מאמנים את השרירים על משקולת קטנה, עוברים למשקולת יותר גדולה, יותר גדולה, עד שמרימים משקולות גדולים. גם ברוחניות, תאמן את הנשמה להתגבר על היצרים. אבל יש פיתוי, מה אני עונה? צריך לענות לו כך, ליצר הרע. אתה מבטיח לי ליהנות? אני יודע שזו רמאות. אני אהנה בהתחלה, אבל אם אני נהנה מדבר שאלוקים אסר עליי, והוא שם לי גדר, למה הוא שם גדר? לא בגלל שהוא שונא אותי. כי הוא יודע שאחרי הגדר, מטר, שניים, 10 מטר, יש בור. הוא לא רוצה שאני אהיה פה, אז הוא שם לי את הגדר. אדם שהוא חכם מציית לגדרות. אדם שהוא לא חכם, פורץ את הגדרות, רוצה ליהנות עוד ועוד, פתאום נופל בבור, אבל אז כבר מאוחר. כמו אצל אדם הראשון, כמו להבדיל אצל המן, זה השיטה של היצר הרע. וזה אחד המסרים הגדולים שיש ללמוד ממגילת אסתר, לא לתת ליצר לבלבל את האדם. נקודה שנייה שגם מופיעה במגילה, שיכולה לתת לנו המון כוח לעמוד בכל סוג של ניסיון. ולפעמים הניסיונות קשים, עד כדי שיש לאדם אפילו תלונות, הוא מרגיש בתוכו סוג של תרוניה, והוא אומר לאלוקים, למה נתת לי את הניסיון הזה? למה יש לי יצר כזה גדול? כל פעם אני נופל שוב. אני רואה שלאחרים יותר קל. יש לו טענות כלפי הקדוש ברוך הוא, למה נתן לי ניסיון כזה? יש ניסיונות קלים, ניסיון מאוד קשה של יצר שממש כובש אותו, גומר אותו, והוא לא יודע מה לעשות. במגילה יש הדרכה לקבל עוצמות לעמוד בכל ניסיון. פה בפירוש על המגילה הבאנו את הדברים בהרחבה, אני אומר כאן את הדברים בקצרה. אסתר
בא לפני המלך, פרק ה', אחרי שמרדכי היהודי אומר לה, את חייבת להיכנס למלך, תדברי איתו שרוצים להרוג את כל עם ישראל, היא אומרת לו, אבל זה מסוכן, כולם יודעים שמי שנכנס בלי רשות, הורגים אותו. לשומרי ראש של אחשוורוש הייתה הוראה, שכל אדם שנכנס, לא חשוב מי זה, בן המלך, אחיו, אשתו, מי שנכנס בלי רשות, דוקרים אותו, כי הם היו מפחדים. המלכים העריצים תמיד פחדו מהתנגשות בחייהם, והם לא האמינו באף אחד. סנחריב מלך אשור, שני בניו הרגו אותו. בזמננו, סדאם חוסיין הרג את חתניו, את אחיו, כל מי שסביבו הוא הרג. הוא חשד בכולם שרוצים להתנקש בחייו, או שהוא צדק או שלא צדק. אבל כך כל אלה חיים בחרדות ולחצים שאולי יהרגו אותם. אז הם מחסלים את כל מי שסביבם. וככה הייתה הוראה לשומרי ראש. מי שנכנס בלי רשות, הורגים אותו. אלא אם כן מושיט לו המלך את שרבית הזהב, זה סימן של חנינה. אם הוא מושיט את שרבית הזהב, זה מראה שהוא נותן לו חנינה, ואז הם נסוגים לאחור אותם שומרי ראש. ולבקש רעיון עם המלך, אין מצב כזה בזמנם. אפילו המלכה לא יכלה להגיד, אני רוצה להיפגש עם המלך. אם הוא רוצה, הוא יקרא לך. היום אתה רוצה להיפגש עם ראש הממשלה, אפילו נשיא ארצות הברית, אתה יכול להגיש בקשה. לא ברור שיאשרו, אבל אתה יכול לבקש. אז גם לא, אין מה לבקש. אם המלך רוצה, הוא מזמין. אומרת לו אסתר, זו סכנת נפשות. אמר לה מרדכי, נכון, אבל כשעם ישראל בסכנה, את חייבת לקחת את הסיכון. אסתר הייתה מלכה, יכלה לא להתייחס לדבריו. אבל ידעה שמרדכי, לא רק קרוב משפחה שלה, אלא הוא גדול הדור, ראש הסנהדרין, תלמיד חכם מופלג, ואם על פי דעת התורה אני צריכה לסכן את החיים בשביל עם ישראל, אז זה מה שאני עושה. אבל ביקשה, אמרה בסדר, אני אעשה את מה שאמרת לי, אבל לא היום. לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן וצומו עליי, ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים לילה ויום, שיעשו צום ותפילה ותשובה, צדקה, וביום השלישי אני אכנס למלך, ומה שיהיה יהיה. פרק ה' פסוק א' במגילת אסתר. ויהי ביום השלישי, ותלבש אסתר מלכות, ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך. מה זה ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית? פעם לא הבינו את זה. מה זה בית המלך הפנימית, החיצונה? היום מצאו את החורבות של ארמון אחשוורוש בשושן. בספר הארכיאולוגיה התנכית, בחלק הרביעי, הבאנו את התמונות עם עוד הרבה ממצאים שמצאו שם בחורבות של המלך אחשוורוש של הארמון, ורואים בדיוק מה זה החצר הפנימית. הארמון היה עשוי עם כמה מחלקות. היה ארמון אחד, בית הנשים. יודעים היום איפה היה בית הנשים של אחשוורוש. והארמון של חדר הכיסא, איפה שהוא נמצא שם. גם את החדר, הכיסא כבר לא נמצא, אבל החדר של המושב של אחשוורוש, יודעים איפה הוא היום. ורואים שם שמול המקום שהמלך היה יושב, היה פתח שיוצא לחצר, אבל החצר עצמה היא בעצם הייתה חדר בלי תקרה. הרי אחשוורוש לא יכל לצאת בכל הזדמנות לרשות הרבים. סכנה. מצד שני, חנו כל הזמן בארמון שלו. אז איך בנו לו את הארמון? כל הארמון בנוי חדרים, אבל מול חדר הכיסא שלו היה חדר בלי תקרה. זה נקרא חצר המלך הפנימית, והייתה עוד חצר חיצונית. היום רואים את זה בארכיאולוגיה, מצאו את הכל. אז כאן כתוב שהיא נכנסה לחצר המלך הפנימית מול המלך. זה אומר מי שנכנס לכאן הורגים אותו, כי זה כבר מול המלך. ויהי קירות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר, נשאה חן בעיניו, ויוש את המלך לאסתר את שרבית הזהב אשר בידו, ותקרא ותיגע בראש השרבית. אז למזלה ניצלה. אבל כשקוראים את הפסוק הזה כאן, פרק ה' פסוק א', נראה שחסרה כאן מילה. נקרא שוב את הפסוק. ויהי ביום השלישי, ותלבש אסתר מלכות. איזו מילה חסרה כאן? בגדי. בגדי. היה צריך להיות כתוב, ותלבש אסתר בגדי מלכות. נכון שמובן מתוך המשמעות של הפסוק שהכוונה לבגדי מלכות. אבל לאיכן נעלמה המילה הזו? אומרת הגמרא, מלמד שלבשתה רוח הקודש. בכוונה, כותבי המגילה השמיטו את המילה בגדי, כדי לרמוז על מלכות. מלכות זה אחד השמות של השכינה הקדושה. הספירה העשירית נקראת מלכות, שזה בחינת השכינה. על הגוף באופן חיצוני היא לובשת בגדי מלכות.
אבל מה קרה לה בפנים באותה שעה? לראשונה בחייה לבשתה רוח הקודש. זאת אומרת כך, עד עכשיו אסתר הייתה אישה רגילה כמו הרבה נשים אחרות. אישה טובה, אישה צדיקה, שומרת שבת, הולכת בצניעות, הכל 100%. אבל לא היה לה רוח הקודש, יש הרבה נשים צדיקות, לא כל אחת עם רוח הקודש. ברגע הזה שהיא לובשת בגדי מלכות כדי להיכנס לפני המלך, לבשתה רוח הקודש, ותלבש אסתר מלכות, השכינה שרתה עליה. מכאן והלאה כבר לא פסקה ממנה, כל אחר כך היא מרדכי, היא בעצם העפילה על השורה של כל גדולות האומה, שהיו נביאות בעלות רוח הקודש, בודדות כאלה היו, אבל היא זכתה להגיע לזה. בזכות מה? למה דווקא עכשיו פתאום היא קיבלה רוח הקודש ותלבש אסתר מלכות? כי היא מוכנה למסור נפש בשביל עם ישראל. כלפי חוץ היא לובשת בגדי מלכות. אבל בואו ניכנס לראש של אסתר באותה שעה. היא יודעת שהיא הולכת עכשיו למקום ש-99% ידקרו אותה בחרב. אז כשהיא לובשת בגדי מלכות, היא מרגישה בגדי מלכות, היא מרגישה שהיא לובשת תכריכים. עוד כמה שעות לוויה. הרי דוקרים את מי שנכנס, צריך משהו מעל הטבע כדי שהמלך יושיט את שרבית הזהב. וחזל אומרים שבאמת אחשוורוש בתחילה כעס עליה, ורצה להורגה והתפללה, והקדוש ברוך הוא שפך עליה איזה דלי של חסד, שפתאום מצא חן בעיניו שלא, אני לא מסוגל להרוג אותה. אבל בהתחלה הוא כעס, מה את נכנסת בלי רשות? היא ידעה שהיא הולכת לסכן את החיים, אבל אמרה, בשביל עם ישראל, אני אעשה את זה. כשהאדם עושה דבר גדול, עומד בניסיון גדול, מרדכי אומר לה, תיכנסי, אומרת לו, זה מסוכן. הוא אומר לה, בכל זאת. היא אומרת, בסדר? האדם לא יודע מראש לאיזו מקפצה הוא יגיע בזכות העמידה בניסיון. וזה צריך לתת לנו כוח דווקא בניסיונות קשים. כשאדם מרגיש הניסיון הזה גדול עליי, קשה לי מאוד להתמודד, היצר הזה גומר אותי, הוא כל פעם מפיל אותי. צריך לומר לעצמו, היצר החזק הזה הוא המקפצה הכי גדולה שתביא אותי למקום רוחני גבוה. אז לא רק שלא יבוא בתרוניה לקדוש ברוך הוא, למה נתת לי יצר כזה, למה יש לי ניסיון כזה? אלא אדרבה יאמר, קיבלתי מכשיר כושר אדיר שיכול לרומם אותי לגבהים. וכשיעמוד בניסיון, הוא לא יכול לדעת, גם אסתר לא ידע מראש מה היא תקבל. היא לא ידע שהיא תהיה בעלת רוח הקודש, היא ידע שהיא אישה רגילה, חשבה שכך היא תהיה כל ימיה. אבל קפצה למקום רוחני גבוה. כל ניסיון שיש לאדם, יש לפעמים צעירים שיש להם ניסיון בכיבוד הורים. עם החברים הם טובי לב, עוזרים לכולם. כלפי ההורים, אנשים אחרים. למה יש להם טענות על ההורים? למה כך ולמה כך? אבל הגמרא אומרת שלושה שותפים באדם, הקדוש ברוך הוא אבי ואמו. הוא אומר, אני יודע, אבל קשה לי. זה הניסיון שלך, כיבוד הורים, תתאמץ על זה, אתה לא יכול לדעת איזה שפע גדול אתה תקבל דווקא בזכות העמידה בניסיון הגדול הזה. אצל אחר זה שמירת עיניים, הטלפון שלו מכשיל אותו כל פעם, האינטרנט שלו. מכניס חסימה, יהיה אשר יהיה, עם כל הקושי, מכניס חסימה. אין לך מושג לאיפה אתה קופץ, לאיזה גובה הקדוש ברוך הוא מביא אותך, בזכות שעמדת בניסיון. כך כל קושי שהאדם מרגיש שזה הניסיון הכי גדול שיש לו בחיים, תמיד יזכור את אסתר המלכה, את הפסוק הזה שחסרה בו מילה, ויהי ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות, לבשתה רוח הקודש, בזכות אותה עמידה בניסיון הגדול הזה שקיבלה. נעבור כעת לכמה נקודות מהלכות פורים. כידוע בחג הפורים היה נס גדול לעם ישראל, והגמרא אומרת שקיבלו מחדש את התורה. במעמד הר סיני קיבלו את התורה בכפייה. כתוב, כפה עליהם הר כגיגית. המהר"ל מסביר, אין הכוונה שההר יתרומם מעליהם ורצה לקבור אותם. לא כפשוטו, אלא כפה עליהם הר כגיגית, פירושו של דבר, שהם ראו ניסים מעל הטבע בצורה פלאית כל כך בזמן מעמד הר סיני, עד כששואלים אותם, אתם רוצים לקבל את התורה? מישהו מסוגל לומר שלא? הרי כתוב שם, בכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים ואת ההר עשן, כל דיבור שיצא מהקדוש ברוך הוא, היו רואים אותיות, ברקים של אש, אנוכי השם אלוקיך. מעמד כזה, ניסי מעל הטבע, זה גמר להם את הבחירה, אין פה בחירה. שואלים, אתה רוצה תורה? ודאי. אז זה סוג של כפייה. בפורים לעומת זאת, בכל המגילה, שם השם לא מוזכר אפילו פעם אחת.
גם במקומות שהיינו מצפים ששם השם יופיע, כמו למשל כשמרדכי שמע, כתוב שהוא יצא ברחוב העיר, שמע את הגזרה הזאת להרוג, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, ויזעק זעקה גדולה ומרה. היינו מצפים שכשהוא יוצא וזועק זעקה גדולה ומרה, צריך להיות כתוב, ויזעק להשם, איזה מילה, משהו. כל מגילת אסתר, שם השם לא מוזכר בכלל. איפה כן נרמז שם השם במגילה? יש כלל גדול, בכל מקום, כל מי שקורא מגילת אסתר, כדאי שישים לב לזה. בכל מקום שכתוב במגילה, המלך אחשוורוש, הכוונה רק לאחשוורוש. מקום שכתוב המלך בלבד, בלי אחשוורוש, כמו בלילה הוא נדדה שנת המלך, לא כתוב אחשוורוש. ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, לא כתוב אחשוורוש. כשכתוב המלך לבד, בפשט זה אחשוורוש, זה אמיתי, הוא יצא מלפני אחשוורוש. אבל בסוד זה מלכו של עולם, המלך הידוע זה מלכו של עולם שהקדוש ברוך הוא. למשל, בלילה הוא נדדה שנת המלך, מה זה קשור למלכו של עולם? מסביר הארי הקדוש כך, הרי הייתה גזרה על עם ישראל בגלל שאכלו בסעודה של אחשוורוש, ביום הכיפורים אכלו שם. ונגזר עליהם גזרה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, חס ושלום. אז הגזרה הזו, המן הוציא אותה לפועל מבחינת הפרסום של הגזרה שהולכים להרוג את עם ישראל. אסתר אומרת למרדכי, כשהוא אמר לה תיכנסי, תעשו צום שלושה ימים. מה היה בשלושת הימים של הצום? עשו תשובה, התחרטו על העוונות שלהם, תקנו את מה שהיה. אחרי שלושת הימים האלה, אסתר באה למלך, הוא אומר לה, מה בקשתך? עד חצי המלכות את תקבלי. היא אומרת לו, יבוא המלך והאמן היום אל המשתה. במשתה הוא שואל אותה, הנה האמן, מה רצית? יבוא המלך והאמן מחר אל המשתה, ומחר אעשה כדבר המלך. בלילה ההוא, מה זה בלילה ההוא? בין הלילה הראשון, המשתה הראשון למשתה השני, זה בעצם מוצאי היום השלישי של הצום, נדדה שנת המלך. הוא לא נרדם, אמר להביא את ספר הזיכרונות, קראו לו על מרדכי, הוא שאל איזה פרס מרדכי קיבל שהוא הציל אותי ממוות, עם בגתן וטרש, אמרו לו לא נעשה עם עוד דבר. בדיוק המן הגיע, אמר לו המלך, תרכיב את מרדכי על הסוס, ותקרא לפניו ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו. למחרת כך הוא עשה, משם הוא הגיע למשתה, מהמשתה לעמוד התליה. זה הסיפור של המגילה. יוצא שבעולם הזה נדדה שנת המלך אחשוורוש. למה נדדה שנתו? כי בעולם העליון נדדה שנת מלכו של עולם. עם ישראל עשה תשובה. כשעם ישראל עשה תשובה, הוא צריך לבטל את הגזרה. אומר האריזל, מה זה נדדה שנת המלך? עד עכשיו לא הייתה שמירה על עם ישראל. כי נגזר עליהם להשמיד, להרוג ולאבד. תמיד לא ינום ולא ישן שומר ישראל. אבל עכשיו שנגזרה הגזרה בגלל האבונות שלהם, הכיפת ברזל הזו הוסרה מעליהם. כעת היא צריכה לחזור. כי הם עשו תשובה. נדדה שנת המלך, המצב של התרדמה, שכאילו אין הגנה על עם ישראל, המצב הזה נדד. זה ההסבר בעומק של המלך. כך גם הוא מרדכי יצא מלפני המלך, בעולם הזה הוא יוצא בלבוש מלכות, אבל מלפני מלכו של עולם, כמו שהגמרא אומרת, שתכלת זה ציצית, עטרת זהב זה תפילין, היה לו גם את זה וגם את זה. אבל זה בגשמיות, זה ברוחניות. בפירוש על המגילה הרחבנו בכל העניינים האלה, מקומות שכתוב המלך, בהרבה מקומות מהם הסברנו למה כאן כתוב המלך, בלי המלך אחשוורוש. אבל זה כלל גדול בכל המגילה. אז הקדוש ברוך הוא רק נרמז במגילה ושמו לא מופיע בכלל. למה שמו לא מופיע בכלל? כדי לומר שעם ישראל תקנו בפורים את מה שהיה במעמד הר סיני. במעמד הר סיני ראו את הניסים הגדולים וכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים. משה שואל אותם, אתם רוצים לקבל את התורה? אמרו ודאי, נעשה ונשמע. אבל לא הייתה כאן בחירה. רואים ניסים מעל הטבע, מי יכול לומר שלא? זה סוג של כפייה, לא כפייה באיומים, אבל זה כפייה מניסים. פה בפורים, עם ישראל יכל לומר שהכל מקרי. מי אמר שזה מבורא עולם? במקרה אסתר עשתה כך, הייתה מדינאית דגולה, עשתה תרגילים לאמן, והצליחה להפיל אותו. אבל עם ישראל עמד בניסיון הזה ואמר, זה מבורא עולם, הכל בהשגחה, אנחנו מקבלים עלינו לעשות חג בכל שנה ושנה,
שהחג הזה נועד להודות לבורא עולם ולהכיר בכך שלא ינום ולא ישן שומר ישראל, שהוא שומר עלינו תמיד. יוצא שבפורים עם ישראל קיבל את התורה מחדש מתוך בחירה, כי יכלו לייחס את הכל למקריות, לא ראו שם איזה נס מעל הטבע כמו קריאת ים סוף 10 מכות, ובכל זאת קיבלו על עצמם את התורה. לכן פורים נחשב כקבלת התורה מחדש. בפורים יש לנו 4 מצוות, שבין גברים ובין נשים צריכים לקיים את 4 המצוות האלה, וכל אדם יכין את עצמו מראש לקראתם. כל 4 מתחילים באות מם, מקרא מגילה, משלוח מנות, מתנות לאביונים, משתה ושמחה. מקרא מגילה, כתוב בהלכה, חייב אדם לקרוא את המגילה בלילה ולחזור ולשנותה ביום. לא כמו שיש כאלה ליל פורים הולכים לבית כנסת, שומעים את המגילה, אבל בבוקר נשארים בבית, הולכים לעבודה. גם בבוקר צריך לקרוא את המגילה, ללכת לבית הכנסת, יש קריאת המגילה. מי שאנוס לא יכל להגיע לבית הכנסת. לפחות יקרא בעצמו, הוא לא יודע לקרוא, יבקש ממישהו שיקרא לו ויוציא אותו ידי חובתו. בין גברים ובין נשים. כמעט בכל בתי הכנסת יש קריאת המגילה מיוחדת לנשים. כי יש הרבה נשים שנמצאות עם הילדים. אז כשהבעל נמצא בתפילה בבית הכנסת, קוראים את המגילה, היא שומרת על הילדים. אחר כך צריכים להתחלף. הוא ישמור על הילדים, והיא תלך לשמוע את קריאת המגילה. אבל בין גברים, בין נשים, אישה חייבת בקריאת המגילה, שאף הן היו באותו הנס. כשהמן רצה להשמיד, להרוג ולאבד, את מי הוא רצה? רק את הגברים? גם את הנשים, גם הם היו באותו הנס. גם הם צריכות להודות ולהכיר בזה. לכן בלילה קוראים את המגילה, ושוב ביום. בזמן קריאת המגילה, אדם צריך לשמוע את המגילה מתחילתה ועד סופה. השליח ציבור קורא את המגילה מתוך הקלף. אדם שיקרא את המגילה מתוך החומש, שמודפס מנייר, לא יצא ידי חובה. צריך לקרוא מתוך הקלף. אז או שאני קורא בעצמי מתוך הקלף, או שאני שומע מהשליח ציבור שהוא קורא מתוך הקלף ומוציא אותי ידי חובה. ואז אם אני שומע מהשליח ציבור שקורא מתוך הקלף, אז אפשר שיהיה לפניי חומש רגיל שמודפס, ורק בעיניים, לא להוציא בפה. אם יש לפניו מגילת קלף, אז אתה יכול גם לקרוא בפה, כי יש לך קלף. אבל גם במצב כזה, ברוב עם הדרת מלך, יותר טוב לשמוע מהשליח ציבור. מה קורה אם בזמן ששליח הציבור קורא במגילה, הילד שלידך זרק דינמית, ולא שמעת כמה מילים מהמגילה? תזדרז מיד לקרוא, אפילו ממגילת נייר, כמה מילים, עד שתדביק את החזן. אבל זו מגילת נייר, נכון, יש לנו כלל, אם את רוב המגילה שמעת מתוך הקלף, אפילו אם חלק קראת מתוך הנייר, יצאת ידי חובה. העיקר שאת הרוב תשמע מקריאה מתוך הקלף. אז מצב כזה שפתאום נהיה איזה רעש ברעשנים או עניינים אחרים, מיד תשלים את הפסוקים, תדביק את החזן עד איפה שהוא הגיע. מה שכן חשוב, שבבתי כנסת הגבאים יקפידו על הילדים שלא יעשו יותר מדי רעש. יש בתי כנסת שלא מרשים לילדים בכלל להרעיש בהמן. הילדים מאוכזבים מזה, עד שיש להם פורים הזדמנות למחות את המן, למה למנוע? צריך לתת להם שיסמכו. מצד שני, גם לא להגזים, שיפריעו יותר מדי לקהל. מה שאנחנו עושים אצלנו בבית הכנסת, נותנים לילדים בהמן הראשון והמן האחרון של המגילה, שיחלו בו את כל זעמם, שיפציצו אותו, ישמידו אותו, יהרגו אותו, רעשנים, אקדחים. אז בהמן הראשון, אחר כך הפסקה. כל האמנים לא מרשים להם להרעיש, עד המן האחרון, שוב שם מרעישים כמה שהם רוצים, והחזן חוזר שוב על הפסוק הזה, כי מן הסתם יש אנשים שהפסידו כמה מילים, אז הוא חוזר שוב על הפסוק, ואחרי המגילה, כשאומרים ארור המן ברוך מרדכי, שם גם שיפציצו אותו כמה שהם רוצים, אבל במגילה עצמה להקפיד שהציבור ישמע את המגילה מילה במילה, לא יפסידו שום מילה מכל מקרא מגילה. המצווה השנייה שיש לנו בפורים, משלוח מנות איש לרעהו. מהפסוק משלוח מנות איש לרעהו, לומדים מנות בלשון רבים, מיעוט רבים, 2. לכן צריך לשלוח 2 מנות, לכמה אנשים? איש לרעהו. כלומר, אדם שלוקח 2 מנות של מזון, ושולח לאדם אחד, קיים את המצווה, לא צריך לשלוח יותר.
היום כולם מהדרים, שולחים משלוחי מנות להרבה אנשים, להרבות אהבה, להרבות אחדות. ומתנות לאביונים. מתנות שתיים, לאביונים שניים. כלומר, לא כמו משלוח מנות שמספיק לשלוח לאדם אחד שתי מתנות, אלא כאן מתנות לאביונים, צריך לתת מתנה אחת לכל אביון. משלוח מנות אפשר לתת גם לעשירים. אדם ששלח משלוח מנות לעשיר מופלג יצא ידי חובתו. אבל אם ייתן מתנות לאביונים לאדם עשיר, לא יצא ידי חובתו. לכן צריך להקפיד בדבר הזה, משלוח מנות, הרמב״ם כותב שאדם שיש לו כסף ורוצה להשקיע במצוות, שישקיע במתנות לאביונים יותר מאשר במשלוח מנות. משלוח מנות אתה שולח לאנשים עשירים, גם אם לא תשלח יש לו מה לאכול. אבל האביון הזה, כל שקל שאתה נותן לו, זה עבורו חמצן, זה עבורו חיים. היום ניגש אליי אדם עם ארבעה ילדים, ממש בביישנות, הוא אומר שהוא לא יודע מה לעשות, אין לו אוכל לשבת. ואתה רואה שזה אמיתי, לא משחק, אני מכיר את האדם הזה. יש היום אנשים שבאמת אין להם. ברוך השם, זה דור של שפע, ברוב הבתים יש הרבה. אבל יש אנשים, צירופים של כל מיני סיבות, של הסתבכויות וקשיים, לפעמים לא באשמתם, לפעמים באשמתם, אבל אחרי הכל ילדים קטנים בבית, אין אוכל לשבת. אז המתנות לאביונים יותר חשוב ממשלוח מנות, כך כותב הרמב״ם. במשלוח מנות צריך להקפיד לשלוח דברי מאכל. אדם ששולח ספרים לחבר שלו, בגדים, לא יצא ידי חובה. רק בדברי מאכל. יין גם נחשב דבר מאכל. אדם ששולח נניח יין וחבילת ופלים, יצא ידי חובה. אבל יותר טוב שיש שני מאכלים ממש. ואשריהם ישראל, כל משלוח מנות בדרך כלל שמים שפע גדול. אבל אפילו אדם עני שנותן לחבר שלו לחמנייה עם עוד איזה דבר מאכל, גם יצא ידי חובה של משלוח מנות. אפילו בלי אריזות וצלופנים וכל העניינים. העיקר לקיים מצוות משלוח מנות. זה משלוח מנות איש לרעהו. יש כאלה שעושים משלוח מנות, שמקיימים את המצווה כמו שצריך, ומוסיפים איזה כלים מאותרים, מוסיפים ספרים של חיזוק, מוסיפים עוד דברים בשביל ליפות ולפאר, בסדר, תוספת זה בסדר, אבל אי אפשר שעיקר המשלוח מנות יהיה בגדים או ספרים או כלים. מתנות לאביונים, שתי מתנות לשני אביונים. אדם שמכיר אביון יכול ללכת לתת לו, אבל בדרך כלל זה לא נעים. לא נעים למקבל ולא נעים לנותן, וגם כמה תיתן לו. אז מה שנוהגים היום לעשות, כבר דורות כך עושים, יש גבאי צדקה. נותנים את הכסף הזה לגבאי הצדקה, או ביום פורים או לפני פורים. מי שמפחד שהוא ישכח בפורים לתת את מתנות לאביונים, יכול לתת לגבאי צדקה את הכסף של מתנות לאביונים, אבל אומר לו, תשמע, זה לא צדקה רגילה. זה מתנות לאביונים, אל תיתן את זה מחר לאביון. תחכה עד יום פורים. במילים אחרות, אני רק מפקיד בידך את הכסף הזה שהוא שלי. אני לא מרשה לך לעשות, לא צריך להגיד את כל הדרשה הזאת, אבל המסר העיקרי, אני מפקיד בידך את הכסף הזה עד יום פורים. ביום פורים אתה השליח שלי לתת לאביונים. ויש היום ברוך השם הרבה ארגונים שפועלים ועושים ונותנים, באמת עוזרים להרבה משפחות ביום פורים, מכינים רשימות לפני. גם בהידברות התקבצו עד עכשיו רשימה, לפי מה שדיווחו לי היום, 1,170 של משפחות נזקקות, שכל אחד בודקים אותם עם ההמלצות, המצב המשפחתי, ישבה ועדה על כל תופס ותופס, לראות את הסכומים לפי דירוג, דרגה א', דרגה ב', דרגה ג', ועדה שאני מקרוב מפקח עליהם שהכל יהיה באמת לפי הכללים הנכונים, והאדם יכול בצורה כזאת, אז אם יש לו גבאי בית כנסת, יכול לתת לגבאי, רוצה, ייתן להידברות. כאן הערב פה, משה חיים היקר שלנו, גם כן אוסף ונותן למשפחות נזקקות ביום חג הפורים, גם מי שכאן יכול לתת למשה חיים, אבל העיקר לא לפספס את המצווה העיקרה הזו, לא של משלוח מנות ולא מתנות לאביונים ולא מקרא מגילה, להכין את עצמנו מראש, לעשות את הכל לצד הטוב ביותר. והמצווה הרביעית שיש לנו בפורים, משתה ושמחה. לכתחילה לעשות סעודה עם לחם ובשר. מי שלא אוהב בשר, אוהב דגים, יאכל דגים. לא אוהב דגים, רוצה צמחוני, יעשה צמחוני. אבל העיקר, לאכול ולשתות יין כראוי. כמה יין צריך לשתות? בגמרא כתוב, חייב איניש לבסומה בפוריה, עדלו ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. לפי פשט הגמרא, מה זה עדלו ידע? שואלים אותו מי ארור ומי ברוך? מתבלבל.
מברך את המן ומקלל את מרדכי. זה פשט הגמרא. הרמב״ם אומר, לא הצטוונו להגיע לחוסר שפיות, אלא כוונת הגמרא לומר, עד לא ידע שאדם משתה, ירגיש כבדות, ילך לישון, כשהוא ישן, הוא לא יודע להבדיל בין ארור המן לברוך מרדכי. זה ההסבר של הרמב״ם. אחרים הסבירו שהכוונה, עד לא ידע בין הגימטריה של ארור המן, לגימטריה של ברוך מרדכי, כי באמת שניהם אותה גימטריה. ארור המן וברוך מרדכי, מי שיבדוק את המספר, זה אותו מספר. אבל אומרים לו, תעשה חשבון, מתבלבל 20 פעם, חוזר להתחלה. יצאת ידי חובה, אם הגעת למצב שאתה לא יודע לעשות את החשבונות עם המספרים. אבל לפי פשט הדברים, עד לא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי, הכוונה שהוא ממש לא יודע להבדיל ביניהם, אבל לא צריך ממש שיקלל את מרדכי. מספיק שאומרים לו, מי ארור ומי ברוך? הוא אומר, מה אתה חושב שאני שיקור? תכף אני אגיד לך. שנייה אחת, יצא ידי חובה. אם הוא צריך להתחיל לדון מי ארור ומי ברוך, יצא ידי חובה, זה אומר שהוא כבר לא בשיקול דעת אמיתי ונכון. המקובלים מסבירים, ובזה נסיים, האריז"ל מסביר, הרי לכאורה זה באמת פלא. התורה תמיד מדריכה את האדם להיות עם רגליים על הקרקע, לחיות את המציאות, לא את הדמיונות. פתאום בפורים חייב איניש לבסומה בפוריה. לכאורה זה נוגד את כל הקו של היהדות, את כל הקו של התורה. היצר הרע אומר לאדם, תהנה מדמיונות. והתורה אומרת, תהנה מהמציאות, למה מדמיונות? דמיון כשהוא מתפוגג, הכל נגמר. אלה שמאשנים ואלכוהול ומרחפים למעלה בבועות, כשהבועה נגמרת, נופלים לקרקע המציאות, הכל מתפוצץ, רואים שזה לא אמיתי. ואז צריכים להעלות את סף הריגושים שלהם עד שנגמרים. והתורה אומרת, תהנה מהמציאות, לא מהדמיונות. אז איך אפשר, שואל האריזל, שבפורים חייב איניש לבסומה בפוריה? אומר האריזל, יש כאן עומק עצום. על פי תורת הקבלה, כל הכוחות של הסיטרא אחרא, אין להם קיום עצמי, כי הם נמצאים בצד של השקר. הצד של השקר הוא ריק, אין בו כלום. שקר, זה כלום. בצד של האמת יש את כל הקדושה ואת כל המציאות האמיתית. אז איך יש קיום לכל הכוחות של הסיטרא אחרא, סמך מם וכל חילותיו, מאיפה יש להם קיום? על ידי ניצוץ של קדושה שנמצא בהם שבוי. ואם אנחנו מצליחים להוציא מהם את ניצוץ הקדושה, לתת לו אור ולהוציא אותו, הם קורסים, אין להם חיות יותר. אבל איך אפשר להיכנס לשם ולהוציא את ניצוץ הקדושה? אומר האריזל, ביום פורים שעמלק נכנע בפני ישראל, כל שנה יש מסוגלות להאיר לאותו ניצוץ קדושה ולהוציא אותו משם ולבטל את כל הכוחות השליליים של הסיטרא אחרא. אבל כדי להיכנס לשם, אם נבוא בתור צדיקים להיכנס לשם, לא ייתנו לנו להיכנס. אז מה עושים? כמו המסתערבים, מתחפשים. במקום להגיד ברוך מרדכי, אומרים הפוך, מברכים את המן. ואז מה אומר הסיטרא אחרא? זה מי שלנו, תראה את מי הוא מברך. הוא מברך את המן, פותחים לפניו את השערים. כי הסיטרא אחרא זה לא בדיוק עובד עם שכל, זה כמו תוכנה, אם יש לך את הקוד אתה נכנס. אז אם אתה מברך את המן, יכול לתת את האור ולגאול את אותו ניצוץ רוחני. רק אומר האריזל, אם אתה תגיד ברכה על המן, כשאתה בהכרה, לא תחת השפעה של יין, הדיבור שלך יש לו כוח. והדיבור הזה באמת יכול לתת שם כוח. לכן צריך לומר כשאתה לא בהכרה. כשאדם שותה וראשו מסתובב, ואז הוא מברך את המן, ומקלל את מרדכי, בפועל אין בזה נזק, כי האדם הזה בלי הכרה. אבל את הסיטרא אחרא זה מבלבל, ואז אתה יכול להאיר לאותו ניצוץ קדושה ולהוציא אותו משם, ועל ידי כך לבטל את כל הכוחות של הסיטרא אחרא. כך זה תמצית הדברים, בספר הבאנו את לשונו, את דבריו במלואם עם עוד כמה נקודות, להבהיר את הדבר. אבל אמרנו את זה גם כאן, שנבין שבכל הלכה ביהדות, גם אם נראית תמוהה, יש בפנימיות של הדברים הסברים עמוקים ונפלאים. ויהי רצון שכשם שהקדוש ברוך הוא עשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה, כך יעשה גם לנו, לכל עם ישראל, בכל מקום שהם, לשמירה והגנה, ויבטל כל גזרה קשה מעם ישראל, לשמור את חיילי ישראל בכל מקום שהם, שנזכה לישועות ולגאולה שלמה, אמן ואמן.